אפרת אביב, כמה רות, אשר היא נעמה, יונה רויטל, בן גיל גילת, שטיינברג ערן. רובין רמי, שוב איחרת. אבל המורה... בלי תירוצים, תן לי את הימה שלך בבקשה. מורי, הרי היומן אצלך עוד מאתמול. אתמול, ובכן, תן לי את מחבאת התורה שבעל פה. מורי, אני מאוד מצטער, אבל הג'ינס שלי בכביסה. בכביסה, אביך חביבי יבוא אליי מחר בשעה 11 בבוקר בדיוק, ברור? אבל המורה, הוא לא יכול. הוא לא יכול, מדוע? כי בדיוק לאותה שעה הוא מוזמן למורה של אחי. ובכן רמי, אביך יבוא מחרתיים באותה שעה ולאותו מקום, ברור? מורי, אבל מחרתיים שבת. שבת. ובכן, אני מזמין את אמך למחר. אני מצטער, מורה, אבל גם אמא שלי לא תוכל לבוא מחר. מדוע לא? יש לה מחר יום כביסה, וזה חשוב מאוד. בגלל הג'ינס. איזה ג'ינס לכל הרוחות. הג'ינס? היא מחברת התורה שבעל פה. בעל פה, ג'ינס, כביסה, הסתלק לך מפה מיד ואל תחזור הנה עד שגמרו לך כל התירוצים שבעולם, מובן?
מה באמת יהיה כשיגמרו לי פעם כל התירוצים שבעולם? את המערכון הזה שראינו שלח לנו יונתן בר גיורא מירושלים. סליחה רגע, לפני שנמשיך. יש לי כאן מכתב לא שגרתי שנתקבל למערכת ריצ'ראץ' יחד עם כל המכתבים המגיעים אלינו. ולהודות באמת, אני לא מצליח לפענח אותו. היי, מה הבעיה? רוצה עזרה? בשמחה. טוב, קודם כל, אנחנו רואים פה גלגל. את זה גם אני רואה. חכה רגע. היי, שמת לב, יש פה מילה מחוקה. נו. גימל, למד וגימל. כנראה שאנחנו צריכים להשלים את האות החסרה. בשביל לקבל את המילה גלגל. אז תרשום שם למד. זה בגלל שהגימל למד גימל מחוק. מחוק. אז נשאר רק למד. מורידים אותם ונשאר רק הלמד. טוב, למד. עכשיו תוסיף את האלף, האלף עוד לא מחוקה. נכון. עכשיו גמרנו מילה? גמרנו מילה. טוב, עכשיו אני אנסה. בסדר. זה היי. נכון. דבר ראשון היי. עכשיו, פה מצויר... בית. בית. כן, אם מורידים את הטף מהבית, אז יישאר לנו רק ב' וי'. ב' וי', כן. אז נכתוב ב' וי'. ב' וי'. היי, זה נראה כמו חטא. לא, מה פתאום? זה שן. שן? שן גדולה. גם בסדר, אז תרשום שין ונון. שין? שין ונון. עכשיו אני אנסה לפתור את זה. זה קופסת גפרורים. לא, זה קלמר. יש בו עפרונות. נכון, הנה עפרונות, כן. עכשיו,
כלומר, אם אנחנו נוריד את הקוף והרש, שאל... זה לנו למד, למד ומם. תרשום שם למד ומם. עכשיו אנחנו רואים פה דוב. נכון. עכשיו אם נוריד את הבית, יישאר לנו רק הדלת. אז גמרנו עוד מילה. כן. עכשיו מילה חדשה. דבר שון, וו ולמד. כן, הם לא מחוקים. עכשיו, זה... אוזן אחת. אוזן. קצת מנוכלכת, אבל אוזן. בסדר. אומרים להוריד את שתי אותיות האחרונות, נשאר רק האלף. אלף. עוד מילה. זה אכבר. לא, זה נראה לי קצת כמו קוף. אולי מי שהתכוון ניסה להראות פה איזה קוף קטן. טוב. עכשיו, אם זה קוף. רגע, קודם היי. היי, נכתוב. היי הראשונה, כן. עכשיו, אם אנחנו נוריד את הוו, יישאר קוף ופי. קוף? קוף ופי. עכשיו נוסיף את הדלת והנון. כן. וגמרנו עוד מילה. לא בשן למד ולא הכפדן. רגע, רגע, אני יודע את זה. כל הכבוד, אבל נלך לפי הסדר. נו. טוב. זה גמל. זה גמל, כיף. כן. נוריד את הגימל, יישאר מם ולמד. כן. מם ולמד. נוסיף את האותיות שהן לא מחוקות. מם ודלת. ונדמה לי שקיבלנו פתגם, לא? לא הביישן למד, ולא הכפדן מלמד. גמרנו. מריץ' ורץ' יוצא ריץ' רץ'. מקיפוד וצפרדעה, קיפודעה. 8 שנים אנו מבלים בבית הספר. מדי שנה בשנה משתנות התקופות והדעות על בית הספר. להלן דעות הילדים מכיתה א' עד ח'. כיתה א', נהדר. כיתה ב', טוב. כיתה ג', ככה. כיתה ד', אפשר לסבול. כיתה ה', סתם שטויות. כיתה ו', אוי, המורים האלה. כיתה ז', לבב, לא בא בחשבון. כיתה ח', השיעורים משעממים, המורים מרדימים, המון שיעורי בית. השיעורים ארוכים, ההפסקות קצרות, המבחנים קשים. כיתה ח', יכולה להמשיך בעצמה. ואוסנת חורי מרמת גן כותבת, אנו לא רוצים ללמוד, זה נמאס מאוד מאוד. והחליטה הכיתה אז פה אחד, שיום אחד התלמידים יהפכו למחנכים. אני בעצם לא יודעת אם זה רעיון טוב או לא. אם היית מורה, אז היית מלמדת את כל המקצועות בדיוק כמו שהם עושים את זה עכשיו? לא, אני, תלוי איזה מקצועות. יש מקצועות שאני חושבת שהם לא כל כך דרושים לילדים. אולי בשלב יותר מאוחר הם... למשל, הנושא עיתונות. עיתונות. עכשיו זה נורא חשוב. זה חשוב, אבל תלוי באיזה גיל. אני חושבת שזה לא מוצדק לתת את זה בכיתה ד'. זה לא מוצדק. הילד לא קולט את זה, ואני חושבת שזה לא כל כך... לא, אבל זה... שוב פעם, את מתייחסת לדברים נורא קטנים, מבחינה כללית. היית רוצה שוב פעם להיכנס לכיתה, לשים את היומן, רשימת החסרים, רשימת הנמצאים, ולהתחיל זה שאיחר מקבל עונש, זה שלא הכין... היית רוצה את אותה שגרת חיים שעכשיו מלמדים? גם אני לא. אני חושבת שאני הייתי מתייחסת אל הילדים בצורה יותר אימהית, ולא שאני לא הייתי מקפידה, אבל הייתי יותר נוחה אליהם. ו... אני הייתי דווקא רוצה להתייחס לה. דבר מעט ועשה הרבה. ברגע שיש יותר חופש, אז ילדים יותר מרוצים. אולי נגיד יש ילדים שלא אוהבים התעמלות, אבל לפחות לא יושבים על הספסל וכותבים כל הזמן, אז זה מהווה שינוי. אבל הבעיה היא מורים שמלמדים מקצועות עיוניים, למשל שיעור טבע. אז גם כן, אם לא היינו יושבים בכיתה והיינו יוצאים החוצה, זה היה הרבה יותר מועיל. כן, אני גם כן חושבת שזה היה הרבה יותר מועיל. במקום לשבת בכיתה ולכתוב וללמוד, אפשר לעשות אותו דבר בחוץ, ולמשל שיעור חשבון לערוך בחוץ,
אם למשל זה כיתה א' או ב' שלומדים עדיין במספרים קטנים, אולי אפשר לספור עננים או עצים או עלים או דברים כאלו, וזה מאוד מעניין, ואני חושבת שזה יותר מועיל יהיה. אם אני הייתי מורה, אני אעבור לנושא אחר. כשהייתי יכול, הייתי מדבר על אנשים דווקא. אני הייתי מקורת את עונש של גוף, כגון כתיבה, הייתי נותן עונש של נפש, כגון כל פעם להוכיח אתו על המעשה הזה שהוא עשה. אני מכירה הרבה מורים שהם אומרים, הם רוצים בעצם לעזור לילד, אבל כי כמו שאומרים, שונא, איך זה? שונא בנו, חוזר שבטו, שונא בנו. בעצם אני יכולה לומר להגיד לילד גם כן שמקלל לו, שמפריע לשיעור, אני יכולה להגיד לו די מספיק, ואני יכולה גם לפגוע בו לעיני כל הכיתה. אני חושבת שלו הייתי מורה, אני הייתי לוקחת את הילד לצד ומשוחחת איתו, מסבירה לו, ואני הייתי מנסה, בעצם מורה הוא לא בא להכשיל את הילד, הוא בא כדי לעזור לו. יש מורים שישר רוצים לפגוע בך, כאילו, אתה מרגיש את זה, פוגעים בך ואומרים לך ככה וככה, ככה תעשה וככה תעשה זה, ואז אתה מתחיל לפחד מהם. בוא ניקח רעיון אחר, לא אנשים, בכלל, נגיד מבחן. הרבה פעמים יש מורים שבמבחנים הם ממש מקימים אותך, בודקים מחברות, ספרים, אם אתה לא מחביא פתקים, או כל מיני דברים להעתקה, או בהפסקה פתאום בא אליך מורה ומחרים את כל המחברות של מי שמעתיק שיעורים. דברים כאלה, וגם כן, אני חושב, למה בעצם שלא ייווצר מצב שאני אפתח במורה, זאת אומרת, אני יודע שדבר ראשון הוא ילמד את החומר הנכון, דבר שני, אני יודע שאם אני לא עושה מעשה רע, הוא לא יעניש אותי, ומצד שני, הוא יפתח בנו, זאת אומרת, יש לי הרגשה נורא רעה שבא מורה, ומתחיל לבדוק מי מעתיק שיעורים, או מתחיל לבדוק מי משקר לו, ונגיד, הוא שואל מי מעתיק שיעורים, אף אחד לא מצביע, אז הוא מתחיל לבדוק. זאת אומרת, אני מרגיש שהמורה לא מאמין בי. אני חושב שאם אני הייתי מורה, הייתי מנסה להאמין לתלמידים. כמובן, אם יש תלמיד שהוא כל הזמן משקר, אני כבר לא אאמין לו. אבל כל התלמיד, לא, אני לא תופס אותו בשקרים ממש, אני אנסה לחשוב בעצם למה שאני לא אאמין לו, והוא יאמין לי. אז יהיה יחסים הדדיים בהרבה יותר יפים. ליאורה שוורץ מחיפה כותבת: במשלי קרילוב קראתי, ולתלמיד החרוץ והגאוותן שבכיתתי כתבתי, בתקווה שיבין את הרמז. עכבר קטן פגש את מלך החיות. צייץ העכבר הקטן לברכה. ענה לו האריה בשאגה אדירה. ביקש העכבר הקטן את מלכו לשרת. לגלג עליו האריה, חשב לו זאת לחטא. העכבר נחלם ובוש, הסתלק בצער. והאריה זקוף הראש, חייך שוב אל היער. כשנלכד המלך הגדול ברשת, נזכר בעכבר ואל עצמו אמר: מה חבל, רק הוא את המלכודת יכול היה לחרסם, ואני אותו סילקתי ללא רחם. שמי אניאס גרבל, אני בת 9 ורבע, ואני גרה בירושלים. אני רציתי ללמוד מגיל 4.5, אבל אבא שלי אמר, תמיד ילדים קטנים אוהבים טופים וזה, אז הוא רצה לחכות עד גיל 7.5, בגיל 7.5 הוא אמר, היא כבר מספיק גדולה ובטח היא באמת רוצה את זה, ונתן לי להתחיל ללמוד. לא, תני לי שנייה את המקלות, זה לא היה בדיוק מה שאני רציתי. אני חושב שאת לא הבנת נכון. המנגינה הזאת שעשינו, את זוכרת?
יש לי שיעור אחד, אבל אני מתאמנת 3 פעמים בשבוע. כל אימון 20 דקות בערך. השיעור זה 25 דקות. גם במקל, את החזקת את המקל יותר מדי בקצה. אניס, יותר באמצע להחזיק את המקל. בסדר. יופי. עכשיו גם ביד ימין. קצת ככה, סובב את היד. ככה. הנה, עם אצבעות ביחד. יופי. כן, לשחרר את זה, זה לא צריך להיות לגמרי מתוח. אוקיי? יפה. את רוצה לנסות עוד פעם את אותו תרגיל שניגנת? כן, תנסה. עכשיו, אני מוסיף לזה את הרבעים הקבועים, שזה כביכול הליווי למנגינה. אולי תיתן לי במקומך, כמו שאתה עשית לי את הרבעים, אולי אני גם אעשה לך את הרבעים. זה רעיון טוב מאוד, כן. אהה. בסדר גמור, אז את יכולה לנסות את זה. 1, 2, 3, 4. נה, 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 נה. נעשה את זה עוד פעם אחת. תמשיכי כל הזמן לרבעים. לתת יותר לאט. יותר לאט, בטח. אוקיי, 1, 2. בהתחלה לומדים כל כלי לעשות לבד, אחרי זה קצת מחברים יותר, ואחרי זה עוד יותר מחברים, ויותר מחברים, ויותר מחברים. עושים את זה גדול וגם מחברים, עד שמגיעים גם למהירות, גם לחיבורים הרבה, וגם להרגיש את הקצב שאתה רוצה לעשות. יפה. עכשיו אני רוצה שתכתבי את זה. פום פים פים פום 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 עם הליווי במצילה קצב קבוע ככה, נכון? עכשיו זכור לך שככה קודם את זה. עכשיו את תכתבי בעצמך על מנת לחזור על זה ולגמוד בעצמך איך לכתוב את הדברים. כמו שאני מקשטת את מחברת, אני גם אוהבת לקשטת את מחברת הטובים שלי, כי אני אוהבת אותה אפילו יותר ממחברת של לימודים, כי אני אוהבת לתופף יותר מאשר ללמוד. לא להתרגש, אני מאלתר קצת על המנגינה, נכון? קצת מבלבל. כן, בסדר, אבל ככה צריכים לעשות, לא מנגנים כל הזמן אותה מנגינה, אוקיי? אני אוהבת מוזיקה קצת יותר ג'אז, בגלל שזה יותר חופשי ככה. ככה, עם אבא, בגלל שאני חושבת שהוא מנגן מאוד טוב. כשאני גדולה אני רוצה לתופף. When you are among the very young at heart, אני אוהבת את הזמרים ג'ימי לויד ודיזי גלספי, שהוא לא כל כך זמר, הוא גם חצוצרן. When you are among the very young. כמו שאני מתאמנת הרבה ומצליחה יותר טוב, אז אני אתאמן עם אותו תקליט. I overheard a lover's conversation. They didn't say I love you dear. All they did was whisper in each other's ear. They said, ooh, shoo-be-doo-bee, ooh, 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 shoo-be-doo-bee, ooh, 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 shoo-be-doo-bee, ooh. באמת זה אני מרגישה שאני עושה פחות טעויות. אני לא יודעת אם זה נכון, אבל אני מרגישה שאני עושה פחות טעויות. ילדים מבראשית, כי כך מתחילים תמיד. בקריאה מתחילים מ' אלף בית, בשירה מתחילים מ' דו רמי, דו רמי, דו רמי.
לה סול לה סי דו. ואתה ילדים נפשיט את העניין ונזרים בו קצת דם, הקשיבו. דו הוא דוב לבן צפוני, רא הוא רא מאוכזב. מי דופק על חלוני? פא ילדה יפה אוהב. סול סולפים לו את הכול, לה אומרים לה אהובה. סי סלחי נה חביבה, טוב אוהב אותה נורא רא רא רא. דו הוא דום לבן צפוני, need.